בהזדמנות הזאת אנחנו גם נציג את יגאל זקס, שאני ואת שרון שטרק, שאת שניהם אני ספציפית כבן נוער מכיר מהחממה. ספרו לנו קצת על הרקע שלכם, איפה אתם מגיעים אלינו, לטובת הצופים שלא רואים החממה כמוני. אז כמה דברים טובים. כן, אנחנו משחקים, זאת אומרת, נפגשנו והכרנו טיפה לפני, אבל עבדנו פעם ראשונה בסדרה הזאת, החממה, שהייתה סדרת נוער מאוד מצליחה. והיום בעצם אנחנו באים לדבר על עבודה חדשה שעשינו ביחד, הצגת יחיד שאני משחק ושרון מביים את הפעם. היא כאילו הבוסית שלך. היא הבוסית שלי. זה ביג בוס. אבל אני המפיק גם, אז אני הבוסית. פירמידה אינסופית כן. של בוסים. ובעצם ההצגה הזאת עלתה לא מזמן במסגרת פסטיבל ישראל, מרכז הבמה. ועכשיו היא התחילה לרוץ. במסגרת תיאטרון תמונה, נכון? במסגרת בואו תיאטרון נגלה איך תמונה. קוראים להצגה. בואו תראו להצגה. בואו תראו קצת על ההצגה, שנדע, שנבין. קוראים לה דוח התקדמות. מדובר באיש מפגר, בן 37 וחצי, שעתיד לעבור ניתוח שיהפוך אותו להיות חכם, והוא מתבקש לתעד את ההתקדמות שלו, המנטלית. זה עיבוד לסיפור מאוד מאוד מוכר, פרחים לאלג'רנון, שכתב דניאל קיז, סיפור מדע בדיוני משנות ה-60. עשו עליו המון עיבודים, הצגות, אלכס פלד הייתה לו הצגה. בזמנו גם השחקן ששיחק את זה בסרט הקולנוע זכה באוסקר בשנות ה-60. איך זה לשחק הצגת יחיד? תמיד אותי הצגת יחיד. זאת פעם ראשונה שאני עושה הצגת יחיד. אתה יודע, בוא נראה רגע קטע, ואז אני אשאל אותך. אוקיי. היו פה עוד שחקנים, תמיד אני אומר, וואו, אתה עומד לבד על הבמה, זה הרבה יותר קשה מלהנחות תוכנית לבד. הנה, אני הבאתי אותו שיעזור לי, לך אין את זה. הנה. הרופא אמר לי לספר מה אני חושב, מה אני מרגיש, והכל מה שקורה לי, אז הנה. לא יודע למה, הוא אמר שצריך כי זה חשוב. אני מקווה שהם ירצו להשתמש איתי. הרופא אמר שזה לא בטוח, אבל המורה שלי אמרה שאם הם ירצו להשתמש איתי, אז אולי הם יוכלו לעשות שאני אהיה חכם. זהו, אין לי מה לספר. הרופא אמר להגיד, קוראים לי צ'רלי גורדון, אני בן 37 וחצי. תשמע, הקלוזאפ פה הוא מאוד מאוד חזק. עכשיו, בהצגה אין את הקלוזאפ הזה, זה ההבדל בין טלוויזיה לתיאטרון. אין את בתיאטרון הרבה יותר, אתה יודע, פה זה דברים הקטנים שאתה... תמיד אומרים שהקלוזאפ בתיאטרון יש קלוזאפ, הקלוזאפ זה האמת. ברגע שיש רגע של אמת זה כמו קלוזאפ. ואנחנו משתדלים באמת שהרגע הזה יגיע כל הזמן. הפרטנר שלי, אין לי פרטנר, הפרטנר שלי זה הקהל. ספציפית בהצגה הזאת יש גם טלוויזיה, זה גם חלק מה... יש מסכים. יש מסך אחד, טלוויזיה, את הוידאו הזה צילם עופר הררי, שהוא גם בן זוג שלי, צלם קולנוע, ואני חושבת שהבאנו את המסך הזה בין היתר בשביל שיהיה לו סוג של פרטנר. לפעמים הוא גם ממש מתייחס אליו, הוא רואה את עצמו על הבמה. הטלוויזיה גם משקפת את תת התודעה. ופה ראיתם בעצם את ההתחלה של ההצגה, שהוא מספר על זה שהוא מקווה שהם יעשו אותו חכם, ובמהלך ההצגה הניתוח באמת מצליח, והוא הולך ונהיה חכם, עד שהוא נהיה גאון עם 204 IQ, בנת המשכל שלו מוכפלת פי 3, ובעצם מה שהסיפור הזה מספר, הוא דן בהמון שאלות פילוסופיות על מה מביא לנו אושר ועל יחסים של מדע ומוסר, אבל הוא בעיקר, מה שאנחנו רצינו לשים עליו את הדגש, הוא בעצם סיפור התבגרות. ראיתי מקודם את האייטם שהיה לכם על הילד שעולה לכיתה א', אז אני מתחיל את ההצגה כמו ילד בן 6. איך נכנסים לכזה תפקיד? הולכים, מסתובבים ליד סביבה של אנשים מפגרים? מה שאני עשיתי זה בעיקר באמת, התייחסתי אליו כמו לילד. וניסיתי להיזכר באיך אני הייתי ילד, ולאט לאט, עכשיו הוא ילד שחי בעולם של מבוגרים וכולם נראים כמו שאנחנו ילדים נורא גדולים, ולאט לאט הוא מתקדם ומתקדם, והוא מגיע לגיל המנטלי שלו, ופתאום הוא אומר, רגע, אולי המבוגרים האלה הם בעצם לא כל כך חכמים, אולי הם גם עושים שטויות, אולי הם גם עושים טעויות. להחליף אותו, להיכנס, אתה שחקנית, שאת באה בנעליים של הבמאית. אני מאוד נהנית משני הכובעים בנפרד.
אני חושבת, יש דימוי של עכבר בהצגה שלנו, שזה אלג'רנון העכבר, שהוא עכבר ניסיונות, ועשו עליו ניסוי להפוך גם אותו לחכם, והוא ככה מודדים את האינטליגנציה של שניהם במבוך, לראות מי מהם יכול להגיע לקצה, ואני חושבת שזה הדימוי של ההצגה גם. אז בהקשר של להיות במאית, רציתי להגיד גם בחיים אנחנו בעצם הרבה פעמים מרגישים כאילו אנחנו בתוך איזה לבירינט, ורק איך להגיע החוצה, איך לפתור את הבעיה, איפה היציאה. ורק רציתי להגיד שכשאתה במאית, אז את רואה את המבוך כאילו מלמעלה. את רואה את המהלכים ויש לך איזה היגיון פנימי, וזה אחד המקומות היחידים בחיים שיש לך סוג של שליטה על מה שקורה. בתור שחקן ובכלל בחיים, אתה תמיד בתוך החוויה, וחי אותה מרגע לרגע. אני גם הייתי שמח לשאול, מה, אתם דיברתם על זה שיש הרבה עיבודים להצגה הזאת, אז מה בכל זאת הייחוד, אני חושבת שקודם כל יגאל עשה את העיבוד, הוא לקח את הנובלה. עשיתי עיבוד חדש. כן, והדגש שלו היה באמת פחות ללכת על העניין של האיש המפגר ועל השאלות של מוסר, בעצם האם המדע צריך להתערב ולשנות את הגורל של בן אדם רק כי הוא יכול, איזה השלכות יש לזה, ויותר התמקד בצד האוניברסלי באמת של ההתבגרות, סיפור כזה של התבגרות שיחד איתה הקץ לתמימות, ואחר כך גם זה נשמע מזמין וטוב. אני רק מזכיר גם שאת משחקת בסדרה המאוד פופולרית להרוג את אמא, זה לא להרוג את אמא, מלאך של אמא. מלאך של אמא, יש גם כזה, להרוג את הסבתא. הרבבתי בין להרוג את הסבתא. שתיים סדרות מצוינות. אני יודע שזה מצוין. אני רוצה לראות, פשוט אני יודע שזה ב-yes ועוד אי אפשר לראות את כל הסדרה, לי עוד לא יצא לראות, אבל אני שומע אנשים מדברים, וזה בעצם אינדיקציה, שאתה הולך לחדר כושר, וקודם כל מדברים איתך על הפרקים, יש סדרת מתח אחת. אז רק נציין שההצגה שלנו היא במוצ"ש וביום ראשון. בתמונה, במוצאי שבת וביום ראשון, ויש, תמונה זה תיאטרון קטן ומקסים, לא הרבה אנשים מכירים אותו, ויש להם, ביום ראשון יש משהו מדהים שהם קוראים לו תרבות יום א', שהם מוכרים את כל הכרטיסים ב-40 שקלים בלבד, זה מחיר של כרטיס קולנוע. ואיפה התיאטרון נמצא? מדהים. שונצינו 8. תמשיכו להצליח. אני בדרך כלל משחק בקאמרי, אני משחק עכשיו באנה פרנק. מי שרוצה לראות תיאטרון אחר, תיאטרון מרתק, זה המקום. תודה רבה לכם.